כל, חבר'ה, ערב טוב, שלום. ממש לפני פתיחת הדברים, קודם כל לברך את כולכם וכולכן על בואכם, הזוכים והזוכות במלגות ובפרסים, כמובן בני ובנות המשפחה. אני רוצה למעשה לפתוח את הסוף, כי ככה בסוף הערב כולם כבר שועטים לעבר הדלתות, באמת להודות למזכירויות תואר ראשון ברשות שגית חיים, למזכירות תואר שני בראשות מירי גילבר גמסלם, לגברת לילי פייבי שור ולמירי בודניוק ולכל העושים והעושות במלאכה. ארגון של ערב כזה, כיוון שאנחנו חייבים גם לסנן את הזוכים והזוכות, לוקח זמן לא מועט ודורש אנרגיות רבות, ואני מקווה מאוד שתהנו ממהלך הערב. עוד בקשה מקדמית לפני שאני אתחיל בדברים, יש מעין נוהג שלכשהסטודנטים והסטודנטיות מקבלים את הפרסים ואת המלגות הם עוזבים. אז אני מאוד מאוד מבקש לכבד את הזולת. אנא, עם קבלת המלגה או הפרס שובו למקומותיכם, אחר כך יהיה זמן לקחת תמונות וכולי, אבל זה לא יהיה מכובד כלפי החברים והחברות שלכם שאתם מקבלים את המלגה ואת הפרס ופשוט נעלמים. הערב יסתיים תוך כשעה וחצי ואז נצא כולנו בדרכנו לשלום. כמה מילים על הפקולטה למשפטים. הפקולטה למשפטים כידוע היא מן הצעירות בפקולטות למשפטים בכלל, הצעירה ביותר בין הפקולטות באוניברסיטאות המחקר. אנחנו נחשבים כיום לאחת הפקולטות הטובות בישראל, הן בפרסומים מחקריים, הן בגרנטים מחקריים, ואני מאוד מקווה גם בחינוך המשפטי שאנחנו מציעים. אחת העובדות לחינוך המשפטי הטוב שלנו, או עובדה פרקטית, שעל פי סקרי מעסיקים, קרוב ל-95% מבוגרינו, נשים כגברים, מקבלים עבודה ומקבלות עבודה תוך כ3 חודשים לאחר קבלת הרישיון. אנחנו היום מנהלים 10 תוכניות הוראה שונות ב-LLB, זה המקבילה בעצם של BA, ה-LLM מקבילה של מאסטר וה-PhD. יש לנו מספר מרכזי מחקר עם שם בינלאומי, משפט וטכנולוגיה, חוק בתנאי קיצון, דיני ביטוח וסיכונים, משפט ומגדר, חקר ההיסטוריה האינטלקטואלית של המשפט, הגבלים עסקיים, משפט וכלכלה, משפט פלילי ועוד ועוד. לאחרונה הפקולטה קיבלה 2 תרומות גדולות ואנחנו מקווים בעצם כבר בקיץ הקרוב להתחיל בניית בניין לפקולטה למשפטים כאן על הכרמל באזור מריב עין, והבניין הזה אני מקווה עוד יוסיף וישפר את יכולותיה של הפקולטה גם במחקר וגם בהוראה. אז ברוכים לכולכם חברי וחברות סגל שבאמת עשו מאמץ מיוחד כדי לכבד אתכם ואתכם בנוכחות שלכם. שאלה שככה שאלתי את עצמי היום בבוקר, לפקולטה יש מסורת ארוכה של ערב מצטייני ומצטיינות דקן, זה לא אגב מובן מאליו, אין את זה לכל פקולטה, לא בישראל ולא בעולם, יש כאלו שעושים את זה וכאלו שלא. אז באמת השאלה שככה תמתי לעצמי היום, למה בעצם לעשות את זאת? הסיבה אחת כמעט מובנת מאליה, שאנחנו רוצים לעודד את המצטיינים ואת המצטיינות, ועוד סיבה מובנת מאליה, אנחנו רוצים להבחן ולהבחין בין המצטיינים והמצטיינות לבין אלו שהם קצת פחות ממצטיינים ומצטיינות, ויש לנו אגב בכלל סטודנטים וסטודנטיות מאוד טובים וטובות. אלו נראה לי הטעמים הברורים למה יש חשיבות לאירוע כזה. אבל אני רוצה דווקא להדגיש ממד נוסף,
והוא הממד של החובה שבאה עם הפריבילגיה. אז הפריבילגיה לקבל היום את הפרסים ואת המלגות לא באה חינם, הרי אין ארוחות חינם בדרך כלל, אלא זה בא משום שאתם גיליתם הישגים משובחים בתחומי הלימודים ותחומים נלווים כמו פעילות חברתית. אבל בצד הפריבילגיה הזו יש ביקורת, יש חובה. והחובה שעליה אני רוצה לדבר בדקה הקרובה או בשתי הדקות הקרובות זה חובת הביקורת וההתרסה. תראו, בזרמים של חקר משפט יש באופן חד וחלק או באופן בינארי מעין יריבות בין שתי פרדיגמות, בין שני סוגים של אסכולות. בין האסכולה שרואה במשפט שדה שמתפתח באופן הדרגתי, למשל באמצעות תקדימים, באמצעות חקיקה, באמצעות פסיקות, באמצעות רגולציה, איזושהי התקדמות שאנחנו מכנים אותה התקדמות אינקרמנטלית, אם תרצו צעד אחרי צעד. ויש אסכולה שעוסקת בביקורת, ביקורת של פרשנות, ביקורת של חברה, ביקורת של ריבוד כלכלי וכו' וכו'. ודומני שאחד הדברים שחשוב שהאקדמיה תעשה, היא תחנך לביקורת, או למול התפיסה הראשונה שהזכרתי של המשפט, אבל זה בסדר גמור גם להיות עם ביקורת בתוך התפיסה של המשפט כשדה שמתפתח צעד אחרי הגודל. וחובת הביקורת הזאת היא בראש ובראשונה כלפי עצמנו, כלפי הרציונליים של המשפט, אבל חובת הביקורת היא גם מה המשפט לא עושה מספיק. למשל, האם המשפט מנגיש את עצמו לקבוצות מוחלשות? למשל, האם המשפט במשוואות או בנוסחאות או במושגי השסתום שלו או באידיאולוגיות הבסיסיות שלו מקדם אותנו להיות חברה יותר טובה ויותר שוויונית? וזה בסדר גם להתריס. כלומר, הביקורת לפעמים יכולה גם להיות ביקורת של התרסה כנגד המצב הקיים, הצורך להגן על דמוקרטיה, כי בסופו של דבר המשפט ללא דמוקרטיה בעצם הופך את המקצוע שלנו ואת העיסוק המחקרי שלנו לחסר ערך. אז בין אם אתם מבקרים את המשפט מתוך עצמו, מתוך מנגנוני ההתפתחות הפנימיים שלו, מתוך המנגנונים האנדוגניים שלו, של התקדימים, של החקיקה, של הפסיקה, בין אם אתם מבקרים אותו מחוצה לו, עם הפריבילגיה לקבל את ההצטיינות, יש גם את החובה תמיד לשאול למה, תמיד לבקר, ואם צריך גם להתריס. הדוברת הראשונה שלנו לערב היא בעצם ההתגלמות, אני חושב, של ההבנה של המשפט מתוכו וגם של הביקורת, גם המשפט כמבנה ארכיטקטוני, הנדסי כמעט, וגם המשפט כמקדם צדק חברתי. ואני עומד להזמין את דוקטור תמי הראל בן שחר, שהיא בוגרת האוניברסיטה העברית, הפוסט-דוק בשנתיים החולפות היה ב-NYU, NYU Law School, בית הספר למשפטים של אוניברסיטת ניו יורק. היא עוסקת במשפט ציבורי, משפט וחינוך, וגם המנהלת האקדמית יחד עם עורך דין הרן רייכמן, שיותר מאוחר גם הוא יעלה לבימה, היא מנהלת הקליניקות המשפטיות. הרצאתה של תמי תהיה מתי פחות שווה יותר, מחשבות על הגבלת יתרון במשפט, ותקבלו בבקשה את דוקטור תמי הראל בן שחר. דיקן הפקולטה, חברי וחברות הסגל, תורמים נכבדים וידידי הפקולטה, בני ובנות המשפחה ואחרונים חביבים, מצטיינות ומצטיינים יקרים, ערב טוב. בערב זה שבו אנחנו חוגגים את המצוינות, את השאיפה ליותר ועוד, בחרתי לדבר דווקא על המקרים שבהם פחות שווה יותר.
מקרים שבהם אנחנו דווקא נרצה להגביל את השאיפה הזאת לצבור עוד ועוד, ולא לעודד אותו. ונתחיל בסיפור קטן. כמו שרבים מכם ודאי זוכרים, ביוני 2014 פרצה מה שזכה לכינוי מחאת הסרדינים. מחאה עממית של הורים לילדים בגילאי בית ספר, שכוונה נגד הצפיפות הקשה בכיתות הלימוד, שגבוהה בהרבה ממה שמקובל במדינות המפותחות. טענת המוחים הייתה שלא ניתן להעניק חינוך ראוי בתנאי הצפיפות הקיימים, ולכן הם דרשו ליישם החלטת ממשלה ישנה מ-2008, לפי התקן לכיתות הלימוד יקטן ויעמוד על 32 תלמידים בלבד. סופו של הסיפור, רק כדי לשבור את המתח, כן, סופו של הסיפור היה שאחרי יותר משנה, מתחילת שנת הלימודים הזו, באמת החל היישום של החלטת הממשלה הזו של הקטנת כיתות, ככה שמבחינה הזאת המחאה הצליחה. אבל מה שפחות אני חושבת מכירים אנשים לגבי המחאה הזאת, זה שהעיתוי שבו הפרצה המחאה לא היה מקרי. באותו זמן, ב-2014, החל משרד החינוך לאכוף את האיסור על שימוש בכספי רשויות מקומיות כדי לפצל כיתות. זאת אומרת, מי שאחראי על תקצוב כיתות, על תקצוב מורים לבתי ספר, זה משרד החינוך. ואסור לרשויות מקומיות להשקיע את תקציביהם בצמצום תלמידים בכיתות הלימוד על ידי פיצול הכיתות. לאורך שנים ועל אף האיסור הזה, רשויות מקומיות מבוססות פיצלו כיתות, השתמשו בתקציביהם הפרטיים כדי לפצל את הכיתות, ומשרד החינוך העלים עין. בשנת 2014 החליט משרד החינוך להתחיל לאכוף בצורה אקטיבית את האיסור המדובר, מה שגרם לכך שכיתות הלימוד גם ברשויות המבוססות גדלו לגודל הכיתה התקנית. רק בשלב הזה, כשהמצוקה הגיעה אל מעמד הביניים, פרצה המחאה. לצד הטענות שעל המדינה להקטין את גודל הכיתות בהתאם להחלטת הממשלה, נשמעה גם הטענה לפיה על משרד החינוך להרשות למי שמעוניין ומסוגל בכך להוסיף תקציבים מתוך הרשות המקומית על מנת לצמצם את מספר התלמידים בכיתה, לפחות עד שהמהלך הכללי של משרד החינוך יושלם. אין כל היגיון, טענו ההורים, למנוע ממי שמסוגל לכך להקטין את כיתות הלימוד. רק בגלל שלא כולם יכולים לעמוד בזה, כן? איזה תועלת תצמח מכך שעוד ילדים יסבלו מתנאים לא תנאים בחינוך. דוגמה נוספת. עם התקדמות הטכנולוגיה, מדע הרפואה מוצא דרכים להתמודד עם יותר ויותר מחלות. אלא שדרכי הטיפול הללו, הבדיקות הללו, פעמים רבות הינן יקרות מאוד, ומערכות הבריאות הציבוריות לא מצליחות להתמודד עם הדרישה. כך יוצא שיש מחסור תמידי בצוותים, בציוד, בחדרי ניתוח וכו'. ונוצרות רשימות המתנה ממושכות לטיפולים ובדיקות רפואיות. במצב דברים זה, נראה לנו טבעי מאוד שמי שהפרוטה מצויה בכיסו, ידאג לקבל את הטיפול מיד וללא המתנה, נכון? על ידי פנייה לשירותי בריאות פרטיים. שמים לב לדמיון בין שני המקרים? ברור שבאופן אידיאלי היינו רוצים שלכולם יהיה טיפול רפואי מצוין בזמן סביר. ברור שהיינו רוצים שלכל התלמידים יהיו כיתות לא צפופות. אבל בואו נניח שזאת לא אופציה. האם יש היגיון למנוע מאלו שמסוגלים לכך לרכוש עבור עצמם יתרון? מה יעזור למטופל העני שגם המטופל העשיר יסבול כמותו? מה יעזור לתלמיד העני שהתלמיד העשיר ילמד בכיתה צפופה, כמו אצלו? טענה זו, לפיה אין למנוע יתרון ממי שמסוגל לשפר את מצבו, מעלה סוגיה מרתקת שקשורה לתיאוריה של עקרון השוויון, והיא שאלת ההצדקה של השוואה כלפי מטה, או באנגלית leveling down. השוואה כלפי מטה מתרחשת כאשר שוויון מושג לא על ידי שיפור מצבם של החלשים, כדי לקרב אותם למצב של החזקים, אלא על ידי שלילה של היתרון שיש לחזקים, כן? והבאתם בעצם למטה לדרגה של החלשים. על פניו נראה כי יצירת שוויון בדרך זו היא לא רצויה כמובן, ומוטב לקדם שוויון באמצעות שיפור מצבם של החלשים. אבל פעמים רבות ומכל מיני סיבות, השוואה כלפי מעלה היא לא אפשרית, ואז נשאלת השאלה, האם מוצדק לקדם שוויון על ידי החלשת החזקים, או שבמצב דברים הזה עדיף לאפשר את אי השוויון, פשוט להשאיר את הדברים כמות שהם. כמו שאמרתי, השוואה כלפי מטה נראית בלתי יעילה וגם בלתי מוסרית, כן? אילו היה מדובר על העברה של משאבים מהחזקים לחלשים, אז אפשר לומר שיש כאן הצדקה, נכון? אבל שימו לב, אנחנו לא מדברים על המקרה הזה. אנחנו מדברים על מצב שמה שנלקח מהחזקים לא מגיע לחלשים בכלל. זה מצב קלאסי של גם לי גם לך לא יהיה, אוקיי? וזה נראה לנו מדיניות בזבזנית לחלוטין, בלתי רציונלית, כזו שמונעת מקנאה גרדה. באופן מעניין אבל, ישנם מצבים מיוחדים שבהם אנחנו דווקא נרצה למנוע יתרון מהחזק. והמדובר במקרים שבהם, למרות שמראש נראה שאין שום היגיון במניעת היתרון,
הרי שבעצם פעולה זו מוצדקת ואף הכרחית לשם קידום צדק. ואני אתן כמה דוגמאות ואני גם אראה איך המשפט בעצם מכיר באינטואיציה הזאת או במקרים האלה. אז נחזור לדוגמה של הטיפול הרפואי, ואתם זוכרים לכאורה אין סיבה למנוע ממי שיכול להשיג את הטיפול הרפואי באופן פרטי. אבל כאשר הרופאים שמעניקים את הטיפולים וחדרי הניתוח והציוד הללו הם אותם רופאים, אותם חדרי ניתוח ואותו ציוד, אז אנחנו בעצם, והכל מתקיים בעצם באותם בתי חולים, אז התמונה משתנה מן הקצה לקצה. כי במקרה כזה מי שרוכש את הזכות לקבל את הטיפול הרפואי שלו בזמן סביר, הוא בעצם רוכש את הזכות לעקוף בתור. כן? המשמעות ההכרחית היא לדחוף אנשים אחרים אחורה בתור. הביטוח הפרטי לא יביא להקלה בתורים, אלא רק לחלוקה אחרת של הנטל של ההמתנה בתור. עניים וחלשים יצטרכו עכשיו להמתין יותר זמן בתור ממה שהיו ממתינים, לא רק ממתינים יותר זמן ממה שהעשירים ממתינים, אלא ממתינים יותר זמן ממה שהם עצמם היו ממתינים אם העשירים לא היו קונים את עקיפת התור. כן? אז כל יתרון של מישהו אחד מביא לחיסרון של מישהו אחר. בפסק הדין של בית המשפט העליון שלנו, שנקרא קרייתי, עסק בחוקיות השר"פ, השירות הרפואי הפרטי, ודיבר בדיוק על הדברים האלה. הוא לא קרא לזה אולי באותם שפה, אבל על זה הוא דיבר, על הפגיעה שנגרמת למטופלים רגילים, שהם לא משלמים באופן פרטי, כתוצאה מזה שבאותו בית חולים, באותה מחלקה, מיטה ליד מיטה, שוכבים מטופלים פרטיים ומטופלים לא פרטיים. אז המקרה הזה מדגים שמניעת יתרון מחזקים לפעמים הכרחית כדי למנוע פגיעה בחלשים. יש קטגוריה שלמה של מצבים שככה זה עובד, והם נקראים בספרות הפילוסופית טובין מדרגיים. טובין מדרגיים הם טובים שהערך שלהם נקבע באופן יחסי. כשיש לאנשים יותר, אז לאחרים יש פחות. והנזק הזה הוא לא נזק פסיכולוגי, זה לא שאני רואה את זה שיש למישהו יותר ממני ואני מקנה ואוי למה לי אין. זה נזק אובייקטיבי לחלוטין. והנזק הזה הוא שמצדיק את ההשוואה כלפי מטה. תחשבו על מועמדים לנשיאות. כן? המטרה של מועמד לנשיאות הוא לא רק לקבל הרבה קולות. הדבר היחיד שחשוב בעצם הוא לקבל יותר קולות מהיריב שלו. כן? אין כמעט משמעות לשאלה כמה קולות, אלא רק לשאלה של היחס בין המועמדים השונים. גם הביטוי הפוליטי הוא מדרגי. חשוב לכל מועמד פוליטי שישמעו אותו, כן? שיכירו את דעותיו ואז ייחשפו לדמותו ויבחרו בו. ולשם כך המועמדים משקיעים משאבים וזמן וכולי, מאמצים, אבל כל המאמצים האלה עלולים להיות לשווא אם ליריב יש יותר זמן מסך. והמימד היחסי הזה של הביטוי הפוליטי הוא שמסביר את הכללים המשפטיים שמדברים על מימון בחירות, כן? שאנחנו מדברים לא רק על זה שיש לנו מימון ציבורי לתעמולת בחירות, אלא יש גם הגבלה על כמה מותר לתרום למועמד לבחירות ועל כמה זמן מסך ומתי מותר לעשות תעמולה, מתי אסור לעשות תעמולה, הכל כדי לשמר את השוויון במושג הזה, סליחה. בדומה, ערכו של ייצוג משפטי, שאני מודדת אותו כרגע רק לפי סיכויי הצלחה בתיק, ברור שקצת יותר מורכב מזה, אבל הערך של עורך הדין שלי כפונקציה של כמה יש לי סיכוי לזכות במשפט, תלוי במידה רבה באיכות הייצוג של הצד השני. ערכו של עורך הדין הבינוני שלי הרבה יותר גבוה כשהצד השני לא מיוצג בכלל, לא מיוצג על ידי איזה עורך דין מאחרוני עורכי הדין הלא טובים, מאשר אם הצד השני מגיע מלווה בסוללה של עורכי דין, נכון? פתאום העורך דין הבינוני שלי כבר הרבה פחות אפקטיבי. המשמעות של זה היא שאנו צריכים לשאוף כעניין של צדק במשפט לשוויון גדול ככל האפשר בין הצדדים המתדיינים. ואכן, לא באופן מוחלט, אבל יש הוראות חוק לא מעטות שמעגנות את העיקרון הזה גם באמצעות השוואה כלפי מטה או הגבלת יתרון. כך למשל, חוק בתי משפט קובע כי בבית משפט לתביעות קטנות לא יתאפשר ייצוג של צדדים על ידי עורך דין, למעט במקרים מיוחדים. עכשיו, הכלל בדבר ייצוג עצמי נועד לאפשר גישה לאנשים מן השורה למימוש זכויותיהם המשפטיות. אבל שימו לב שהחוק לא רק מאפשר לבוא לא מיוצג למי שמעוניין בכך, החוק אוסר על ייצוג עורך דין גם אם אתה נורא רוצה שייצג אותך עורך דין. והאיסור הזה של מניעת היתרון בדיוק נועד כדי להבטיח את סיכוייהם השווים של הצדדים, מתוך הבנה שהסיכויים של האחד תלויים באיכות הייצוג של הצד השני. לבסוף, הדוגמה החינוכית שפתחתי בה, היא אולי הכי פחות מובנת מאליה, אני חושבת. חינוך הוא גם תובין מדרגי. מה זה אומר? תחשבו על חינוך כאמצעי להשגת יתרונות נוספים בחיים.
כן? כאמצעי לגישה להשכלה גבוהה, עבודה נחשקת, עמדת כוח בחברה, כן? האיכות של החינוך שלנו מאפשר לנו, בעצם קובע מה תהיה הנגישות שלנו לכל אותם יתרונות עתידיים. בחברה שבה כל התלמידים לומדים 8 שנות לימוד, תעודת הבגרות שלי שווה המון, אני יכולה להגיע לכל מקום. אבל בחברה שבה להרבה מאוד אנשים כבר יש תואר ראשון, תעודת הבגרות שלי כבר שווה הרבה פחות. ולכן כשאנשים שיש להם יכולת כלכלית או השפעה או כל יתרון מסוג אחר, רוכשים לעצמם יתרונות חינוכיים, המשמעות של זה שהם דוחפים אחורה בתור, כן? בתור הזה להשכלה גבוהה, בתור על עבודות הנחשקות בשוק שהם משאב מוגבל, הם דוחפים אחורה אנשים בתור. אם כן ראינו שהגבלת יתרון במקרים של טובין מדרגיים היא ראויה מטעמים של צדק. האופי היחסי של טובין מדרגיים אבל מצדיק את הגבלת היתרון גם מטעמים של יעילות. בטובין מדרגיים, בגלל שאנחנו נמדדים באופן יחסי לכמה לאנשים אחרים יש, נוצרים הרבה מאוד פעמים מרוצי חימוש, שגורמים לאנשים לרכוש את המוצרים האלה הרבה יותר ממה שהם היו מעדיפים באופן מקורי, רק כדי לא לפגר אחרי החברים שלהם. כן? אנחנו מבינים שכדי מה שיש לנו ביד יהיה שווה משהו, אנחנו צריכים לשמור כל הזמן שאנחנו לא נהיה מאחורי אנשים אחרים. כמו שאמר הסוציולוג והכלכלן פרד הרש, כשכולם עומדים על קצות האצבעות, אף אחד לא רואה טוב יותר. כן? אנחנו עלינו במקור, הוספנו מימד של גובה כדי לעקוף מישהו אחר, אבל כשכולם עושים את זה, כבר אין יתרון, צריך להמשיך הלאה, ונוצר מרוץ חימוש. והמרוץ החימוש הזה גורם לנו להוציא דברים שהם לא נחוצים או יעילים כשלעצמם, אלא רק כפונקציה של מה אחרים רוכשים, והדבר הזה הוא בזבזני ולא יעיל. ולכן כדי למנוע את זה אנחנו צריכים איזשהו תיאום, רק אם אף אחד לא יעמוד על קצות האצבעות, אני יכולה להרשות לעצמי לנוח. כל עוד כולם רצים, גם אני חייבת לרוץ. ואולי שווה להוסיף גם שלא כולם מסוגלים להצליח במרוץ החימוש הזה באותה מידה. כן? כאשר על כל עבודה צריך היום תואר שני, אז יש פער בין מי מסוגל להשיג את התואר השני, כן? תוך כדי כמובן שנים שבהם לא עובדים, שנים שבהם צריך לממן את הלימודים, זאת אומרת מרוצי החימוש גורמים להגדלת הפער, וזה נותן יתרון מובנה למי שיש לו יותר, ואז נוצר מעגל של יתרון, שבו החזקים מתחזקים והחלשים נחלשים עוד יותר. בכל המקרים הללו, תיאום היה יכול למנוע בזבוז משאבים שאינו גורם לתועלת. המשפט הוא המנגנון שלנו, הוא מנגנון יעיל וחשוב, בשל היותו חיצוני ומחייב, ויכול להיות מאוד אפקטיבי במניעת מרוצי חימוש בזבזניים ובקידום צדק חלוקתי. לכן אני טוענת, ישנם מקרים שונים שבהם מוצדק שהמשפט יתערב, ויפגע בחירותם של אנשים, וימנע מהם את היכולת לרכוש לעצמם יתרון על מנת להבטיח שוויון. בעוד שהתגובה הטבעית של אנשים, באמת, התגובה, אי אפשר לצפות מאנשים להתנהג אחרת, היא לקדם את עצמם בכל האמצעים העומדים לרשותם. תפקיד המשפט הוא למנוע את הפעולות הללו, כאשר יש להן תוצאות חברתיות שליליות. כמובן שהטענה הזו מעלה שאלות וקשיים רבים. איך נדע לזהות מצבים שבהם מוצדק להגביל יתרון? האם בכל המקרים נרצה להגביל יתרון? מה המחירים שנהיה מוכנים לשלם? האם ערכים אחרים כמו חירות, חופש הביטוי, מצוינות חינוכית, חיי אדם, יכול להיות שיגברו על הצורך שלנו, על השאיפה שלנו לקידום שוויון והגבלת היתרון. בהרצאה כמו זו, למזלי, כי זה באמת שאלות מסובכות, אני לא יכולה לפתח את כל התורה כמובן, המטרה שלי הייתה צנועה בהרבה. והיא להראות שבשונה ממה שנדמה לנו אולי במבט ראשון, ההתנגדות האוטומטית שלנו להשוואה כלפי מטה, ההתנגדות האוטומטית שלנו לכל סיטואציה שבה אנחנו מונעים מאנשים לממש את היתרון שלהם, ההתנגדות הזו איננה תמיד מוצדקת, וישנם מקרים רבים אולי שבהם ראוי שהמשפט יפעל לשם הגבלת יתרון, מקרים שבהם פחות שווה יותר. תודה רבה ושוב ברכות לכולכם. תודה רבה לדוקטור בן שחר, אנחנו נעשה אתנחתא מוזיקלית קלה, אני רוצה להזמין את ליאת לייבל, סגי אוסי, עשאל וייסמן, לשיר את השיר בגלל הרוח של שלומי שבת. בבקשה. לא ראיתי אותם. פחדתי שאולי אני אצטרך לשיר אם הם לא יגיעו, אבל... בבקשה.
שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי. נושא בשורה רעה, מכות עוד גזרה, לא ישנו את מהותי. מיד והאש שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בגבי. רק בגלל הרוח בתוכי, במוחי, בנשמתי. רק בגלל הרוח, רק בגלל בתוכי, בדמי, בנשמתי. איך שיש לי להגיד, אני עוד אצרח, אפילו בירח תשמעו. מי שיגיד לו כך, אותו לא אשכח. יבוא היום הוכיח צדקתי. מיד והאש שלצידי עוד ננצח, לא בגלל הכוח, רק בגלל הרוח הנושבת בדמי. רק בגלל בתוכי, במוחי, בנשמתי. רק בגלל רק בגלל בתוכי, במוחי, בנשמתי. רק בגלל בתוכי, במוחי, בנשמתי. בתוכי, בנשמתי. תודה רבה. עוד נשוב ונשמע אתכם, ואני רוצה לעבור לחלוקת המלגות והפרסים. אולי רק מילת הקדמה שהפקולטה למשפטים שמה דגש גדול מאוד על חלוקת מלגות. כל מלגה, כל תרומה מתקבלת באהבה מאוד גדולה. אם תמי דיברה קודם על מצבים שבהם יש ערך חברתי ומשפטי בהגבלת יתרונות של חזק, המלגות והפרסים באים דווקא להעצים ולייצר בעצם יותר שוויון בהזדמנויות לחינוך גבוה. ראשית אני רוצה לפנות לחלוקת המלגות על שם פרופסור עוזר שילד. פרופסור שילד היה רקטור ונשיא אוניברסיטת חיפה, ואני רוצה להזמין ראשית את הסטודנטים משנה א', עידו פועד ודן תירוש. אנחנו עוברים מכאן לחלוקת המלגות על שם שמחה ודוקטור קלוד שניידינגר, ואני מתכבד להזמין את הסטודנטיות שנה ב' לוטם זגגי ורננה מיסקין.
ושנה ג' עדיין מלגת שמחה ודוקטור קלוד שניידינגר, מעיין הזוגי. טוב, אנחנו עוברים לחלוקת מלגות לקליניקות המשפטיות שלנו. זו הפעם הראשונה שאנחנו מחלקים מלגות לקליניקות המשפטיות. אולי מילה לקליניקות המשפטיות, יש היום לפקולטה למשפטים 8 קליניקות משפטיות שעושות שימוש במשפט לקידום חברתי. הקליניקות האלו עשו כמה פסקי דין זוכים וזכו גם בעבר לתעודה תקשורתית רבה. זה למען באמת מטרה של שימוש במשפט לקידומו של שינוי חברתי. אני רוצה מאוד להודות, המלגות שתחולקנה היום הם לזכרו של עורך דין אדם פיש. אני רוצה להודות מאוד למשפחת פיש על התרומה המאוד מאוד נדיבה. אגב, מחוץ לאולם באכסדרה של אולם איך אתם תראו תערוכה. זו תערוכה שמבוססת על ספר רישומים בשם להיות אדם. זו תערוכת אגודת המאיירים בישראל לציון יום זכויות האדם הבינלאומי ולזכרו של עורך דין אדם פיש שהיה חבר מאוד טוב וקרוב לפקולטה. אני רוצה להזמין את עורך דין הרן רייכמן שלאחרונה ולא רק לאחרונה מי שקורא כתבות משפטיות קיבל הרבה מאוד תעודה כמי שהוביל מספר מאבקים משפטיים לשיפור השוויון בחינוך, ואני מתכבד להזמין את הרן להעניק את המלגות לקליניקות המשפטיות על שם עורך דין אדם פיש וליאון גלזר. בבקשה. תודה. כפי שגדי ציין, לצד 2 מלגות הצטיינות על שם ליאון גלזר זיכרונו לברכה, אנו זוכים לחלק מלגות הצטיינות בכלל הקליניקות, ופרסים על עבודות מחקר קליניות מצטיינות. מלגות אלו ניתנות בזכות תרומה נדיבה של משרד עורכי דין בן ארי, פיש סבן ושותפיו, בלה פיש ומשפחת פיש, משפחות הראל חשמונאי, מרצקי וסבן, אשר אף נמצאים פה איתנו. בזכות תרומתם הוקמה קרן מלגות על שם ולזכרו של עורך דין אדם פיש זיכרונו לברכה, ואנחנו מודים לכם מאוד מאוד על התרומה, ואתם תודה גם שאתם נמצאים פה איתנו. תודה. לפני למעלה משנתיים החלטנו לבחון הקמת קליניקה לזכויות זקנים. אוכלוסייה מוחלשת אשר אין עוד קליניקה בישראל אשר מסייעת לה. פרופסור איסי דורון מהחוג לגרנטולוגיה ויושב ראש העמותה למשפט וזקנה חיבר אותי לאדם, אשר זכויותיהם של זקנים היו יקרות לליבו, בכדי לחשוב על דרכים למימוש החזון. זו הייתה פגישתי הראשונה עם אדם לצרכים מעשיים. אדם הגיע מחשבות שונות לגבי פעילות קלינית, מיד הבין את המטרות והצרכים שלנו ונרתם למשימה, עליי. תוך זמן קצר הובטחה לנו תרומה מהמרכז לסיוע משפטי להגנה על זכויות אדם על שם השופט חיים כהן, שאדם היה אחד ממייסדיה, אשר בזכותה הוקמה הקליניקה בה אנו מאוד מאוד גאים. אדם לא הסתפק בכך וראה עצמו אחראי לחיותה של הקליניקה. כך למשל שכר טרחתו מייצוג לשכת עורכי הדין באחד מהתיקים הגיע לרשותנו. בכל הקשר עם אדם בעניין זה ובעניינים נוספים בהם עסקנו במשותף במהלך ניהולית הקליניקות, התרשמתי עמוקות הן מהנכונות העמוקה להירתם וליישם רעיונות שאנו רצינו לקדם, וחוסר רצון לזכות בהכרה וכבוד עבור התרומה והסיוע. עם הזמן למדתי כי זכיתי לראות רק פרומיל מרוח הנתינה והענווה שכה הפינו את האדם, אשר את פועלו הענף למען זכויות אדם ואוכלוסיות מוחלשות, עליו קיבל בין היתר את פרס הנשיא למתנדב, קצרה היריעה מלפרט. אנו גאים שהיום הקליניקה לזכויות זקנים נקראת על שמו. הסטודנטים שיקבלו עוד מעט את מלגות ההצטיינות בקליניקות שיקפו בפועלם בקליניקות שילוב בין מצוינות בפעילותם בקליניקה לבין נכונות עמוקה להשקיע מעל ומעבר לנדרש ומתחייב לקידום המטרות חברתיות אותן הקליניקות מקדמות תוך הזדהות עמוקה עם האוכלוסיות בהן אנו מטפלים.
אני מאמין, כפי שבעיניי אדם מייצג יותר מכל, כי קבלת התואר במשפטים ולאחר מכן רישיון עריכת הדין נושאים בחובם אחריות חברתית מובנית במיוחד כלפי אותם אנשים אשר שפת המשפט ומסדרונות בתי המשפט זרים להם וקולם לא יישמע אלא אם אלו שיודעים לעבור את שער החוק יסייעו בידם להשמיעו. אין בליבי ספק ששמונת הסטודנטים שיקבלו את התעודות עכשיו ייצגו אידיאל זה באופן מיטבי בהמשך הקריירה המקצועית שלהם. אני מתכבד להזמין אותם: עומר בלס מהקליניקה למשפט וטכנולוגיה, שחר גורני מהקליניקה לזכויות אדם בחברה, בועז גליק וצבי שוורץ מהקליניקה למשאבי ים וסביבה, רפה חאג' מהקליניקה לזכויות המיעוט ערבי פלסטיני, לילך מלכה מהקליניקה למערכת הצדק הפלילי והסנגוריה הציבורית, אמל סווייד מהקליניקה לפמיניזם, דניאל סילברמן מהקליניקה לזכויות זקנים, ואחרונה ירדן אלון מהקליניקה למשפט ומדיניות חינוך. כאמור, אנו גם מחלקים השנה פרסים לעבודות מחקר קליניקות מצטיינות. מלגות אלו נועדו לעודד כתיבה אקדמית מצוינת השואבת את חיותה מפעילות קלינית ולאחר מכן משיבה לעולם המעשה תובנות מהעולם המחקרי אקדמי. אני מזמין את מעיין הזוגי חדש וליאור ישראל לקבל פרס על עבודתם בנושא הקשר בין עבריינות בני נוער ותהליך מאסרם בישראל לבין רצידיביזם, הצעה לחשיבה מחודשת. ואני מזמין את חיים אזולאי ואיתי אמר לקבלת פרס על עבודתם ביחד עם פרופסור גזל אייל, אשר צפויה להתפרסם כמאמר בנושא האם שופטים מצייתים לחוק, על השפעת הוותק השיפוטי והגיל על הטמעתו של חוק חדש. זהו, סיימתי. אני מתכבד לעבור להענקת מלגה או למעשה פרס ראוי לשבח על שם הפרופסור יצחק זמיר. פרופסור זמיר כזכור היה היועץ המשפטי לממשלה, לימים שופט בית המשפט העליון, הדיקן המייסד של הפקולטה למשפטים, ואני מזמין את דוקטור קרין כרמית יפת לקרוא את נימוקי הוועדה. שלום לכולם, אני מתרגשת כאילו אני מקבלת את הפרסים. אז חברי הוועדה
רגע, זה גבוה, אני לא עד כדי כך. חברי הוועדה שמחים למלא את אחת החובות הנעימות ביותר בפקולטה, שהיא גם זכות גדולה, הענקת פרס על שם השופט יצחק זמיר לתלמידים ראויים לשבח. אני מתכבדת להציג את שלושת הזוכים, ולאחר מכן תעלו ביחד לבמה. אז נתחיל. רועי סבג. כדי להציג מועמד כמו רועי, אין צורך בסופרלטיבים. די לספר על המפעל ההתנדבותי, המרשים, המקיף, המגוון, האינטנסיבי, שנעשה על ידיו ללא שום תמורה חומרית, אך עם תרומה עצומה לקהילה. העשייה החברתית היא חוט שני שעובר לאורך צמתים שונים בחייו של רועי. כבר בצעירותו הוא בילה את זמנו בעמותת יד עזר לחבר בחיפה, שם פעל למען מתן עזרה בהובלת מזון וציוד למשפחות נזקקות באזור חיפה והצפון. עם התבגרותו הוא החל להיות שותף בפרויקטים חשובים ומגוונים שאת רובם הוא גם יזם. כך למשל רועי יזם את הקמת בית הילד בשכונת נווה דוד בחיפה, ואף היה שותף להקמת בתי תמחוי בשכונת הדר. במהלך שירותו הצבאי לא זנח רועי את פעולותיו ההתנדבותיות, והיה היוזם והרוח החיה של פרויקט רחב היקף להידוק הקשרים עם חיילים בודדים ומעוטי יכולת שהתקשו בתפקודם הצבאי והמקצועי בשל מצבם הכלכלי, והוא דאג לארגן מדי שבוע אלפי משלוחי מזון לביתם, ואף אסף עבורם תרומות של רהיטים. בשל תרומתו זאת הוא גם זכה במגן שר הרווחה והשירותים החברתיים ותעודות הערכה והוקרה רבות. לפני כ3 שנים רועי יזם מהלך מאוד מעניין של הקמת ארגון שנקרא גשר חברתי, שמחבר בין סטודנטים מתנדבים לבין מקומות הזקוקים להתנדבות. זהו ארגון פעיל ומצליח שגם מתחדש כל פעם. רועי הצליח לגייס מתנדבים מהחוג למדעי המחשב שיצרו אתר או אפליקציה שמעצימה מאוד את אפשרות ההתנדבות, ובמקביל הוא המשיך את פעילותו בבית החם לניצולי השואה בחיפה, וגם הוא משמש כסגן יושב ראש ועדת הנוער והצעירים של עיריית חיפה. ובקיצור, כדי להציג מועמד כמו רועי אין צורך בסופרלטיבים. ובכל זאת לא התאפקנו. רועי הוא בחור צעיר בן 25, אבל עם מפעל התנדבותי שאנשים לא מצליחים להגשים בחיים שלמים. לא כל יום נפרס בפני הוועדה פרופיל אנושי מרשים כל כך ומרגש כל כך, שהותיר את כל חבריה פעורי פה ונרגשים על כי יש כאלה אנשים בקרבנו. עליך נאמר, השם רועי לא יחסר. מי ייתן וירבו כמותך בפקולטה שלנו בפרט ובמדינה בכלל. הזוכה השני שלנו, סטודנט בשם מועתז זרשיד. מועתז, כפי שמעידים עליו מוריו וחבריו, התבלט למין השנה הראשונה כסטודנט אכפתי, מעורב, מכבד, מכובד על חבריו וגורם מנהיג ומעודד. הוא נבחר לשמש מתרגל פרטני לתלמידים מן המגזר הערבי במסגרת קרן יד הנדיב. כפי שהעידו ממליציו, העבודה שעשה הייתה לא פחות ממדהימה. מועתז הוא מופת ודוגמה למידות טובות, לנועם הליכות ולאישיות מיוחדת. הוא מודל לחיקוי לסטודנטים ללא הבדל גזע, דת ומין, והוא ממלא מקום ייחודי בפקולטה במנהיגותו ובסיועו לקידום סטודנטים מן המגזר הערבי. מועתז אף תורם ממרצו ומזמנו ללא לאות וללא תמורה לקידום פרויקט מצטייני הצפון. במיוחד ראויה לשבח מסירותו יוצאת הדופן לסטודנטית כבדת ראייה שמועתז ליווה במסירות אין קץ אל מול הפקולטה, רשויות האוניברסיטה והביטוח הלאומי, סיפק לה תמיכה אישית ונפשית, וכפי שהסטודנטית עצמה העידה, ואני מצטטת, גם במצב שרציתי כבר להפסיק את הלימודים והייתי במצב גרוע וייאוש, הוא לא נתן לי והלך איתי יד ביד, תמך, חיזק, לימד והיה כמו אב, אח, חבר ופסיכולוג. הוא הציב לי חזון ומטרות ונתן לי את התמיכה המלאה. ונסיים בדברים נוספים שחיממו את ליבנו. חבריו של מועתז הגדירו אותו כמי שבהתנהלותו
ומקיים את שבועת האמונים המוסקטרית הידועה אחד בשביל כולם. בהענקת הפרס על פועלך אנו כפקולטה מתכבדים לקיים את החלק השני של השבועה, כולם בשביל אחד. ואחרונה חביבה, מעיין הזוגי חדש. מעיין, תתחדשי על החדש. רק במקרים מעטים זוכה הוועדה לראות תמיכה כה מרשימה במועמדת מצד סטודנטים והסגל המנהלי והאקדמי כאחד. סטודנטים ומרצים רבים חתמו על הצעת מועמדותה של מעיין וחלקו לה שבחים רבים ויוצאי דופן. לידיעת הוועדה אף הובא שהתמיכה במעיין היא סוחפת אף יותר, אלא שהסטודנטים שמרו בסוד את דבר מועמדותה כדי להפתיע אותה בקבלת הפרס. סופרייז! מעיין היא סטודנטית מצטיינת ביותר, הלומדת 3 תארים בו זמנית ונושאת בתפקידים אקדמיים רבים. ואולם היא נבחרה כראויה לשבח לא משום שקדנותה הלימודית, אלא בשל שקדנותה בעשייה חברתית והשילוב מעורר ההשראה של שניהם. מההמלצות על מעיין מצטיירת דמות שהיא מופת של חברות, מצוינות ללא פשרות ומעורבות חברתית. דמות שלפני שהיא עושה לביתה, עושה קודם כל ומעל הכל למען חבריה ולמען כל סטודנט שזקוק לעזרתה בכל עניין. כך למשל שימשה מעיין כמנכ"לית מועצת הסטודנטים של הפקולטה למשפטים, והיא אחראית על ארגון אין ספור פעילויות ואירועים במרחב הפקולטטי. בני כיתתה אף מעידים שלא היה ולו מקרה אחד של סיוע לסטודנטים אל מול סגל הפקולטה שלא נשא את טביעות האצבע המסורות של מעיין. כל זאת היא עושה בחפץ לב ונועם הליכות, תוך הפגנת יוזמה וגילוי אחריות וללא כל תמורה. בכל עשייתה ניכרת האישיות המיוחדת של מעיין, הפועלת הרבה מעבר להגדרת התפקיד או למה שמצופה ממנה. מעיין עשתה כל כך הרבה למען כל כך הרבה סטודנטים, וזאת ההזדמנות שלנו להחזיר לחזרה בהענקת פרס זמיר לתלמידה ראויה לשבח. תודה בשם כולנו לכולכם. בואו לבמה, בואו שלושתכם לבמה, ואני רוצה להודות גם לחברי הוועדה שישבו איתי על המדוכה ולבחור מבין מועמדים מצטיינים, לדוקטור אילן סבן, לדוקטור רביע אסי, לדוקטור עומר מה? קמחי, אני מתרגשת אז אני לא זוכרת. דוקטור עומר קמחי ולשגית חיים. לי לא מגיע שילחצו לי ידיים. הבנים החרימו אותי, רק הבת לחצה לי יד. לא נורא. יופי, תודה רבה והמשך ערב נעים. מזל טוב. טוב, ותודה רבה לדוקטור קרין כרמית יפת. היא גם ראויה לפרס, נכון? על ההצגה. אנחנו עוברים להענקת פרס עורך דין שלמה כהן לעבודות מצטיינות בתחום הגישור. משרד כהן הוא אחד המשרדים פורצי הדרך בארץ בתחום הגישור, ואני אזמין הנה את העורך דין שלמה כהן שידבר על גישור בתובנות ייצוגיות. כידוע לכם, התופעה של תובנות ייצוגיות בארץ הולכת ומתרחבת. יש הרבה מאוד ויכוחים על הצורך או היעדר הצורך בתובנות האלו, והמשרד עוסק בגישורים בתחומים האלו. ואני גם מבקש להזמין את עורכת דין תמר מורד ממשרד שלמה כהן. בבקשה. ערב טוב לכולם, תודה שהזמנתם אותנו. כפי שהדיקן אמר, נגיד כמה מילים על הנושא של גישור בתובנות ייצוגיות. אנחנו שמחים להיות פה גם השנה. אני מזכיר שלפני שנה דיברנו על נושא של גישור בתביעות של קניין רוחני וזכויות יוצרים. מי שזוכר, לפני 3 שנים היה לנו בו שולחן עגול
מול עומר קמחי, הדוקטור, על נושא של גישור מגשר לצד נאמן בהליכי חדלות פירעון, ואני מקווה שככל שאתם תמשיכו לייצר סטודנטים מצטיינים, אנחנו נשתדל להביא תחומים חדשים שבהם ואליהם מצטרף הגישור. אני אקצר מאוד ואני אצלול ישר לתוך התיק. מדובר באישה שהיא בתפיסתה בן אדם ירוק. הלכה וקנתה שקיות, גם שקיות אשפה וגם שקיות אוכל, שעליהן היה כתוב שהן מתכלות, ידידותיות לסביבה, ירוקות וכל הדברים המתיירקקים היפים שנהוגים לכתוב. והנה מתברר לה כי השקיות אינן מתכלות. הן אינן מתכלות אלא מה? הן מתפרקות לגורמיהן. אוקיי. היא מאוד מאוד נפגעה מזה. היא טענה כי מדובר בהטעיה, ושכאן מדובר בעצם בחומר פלסטי שהוסף לו תוסף כלשהו, שבשל התוסף הוא מתפרק לגורמים, בתנאים מסוימים. אבל זה שונה מהתקלות שהיא פשוט נעלמת לגורמיה באופן ביולוגי בתהליך של קומפוסטציה. טוב, כבר בשלב הראשון של הבדיקה בבית המשפט המחוזי ולפני שהתביעה הוכרה כייצוגית, בית המשפט הנכבד העביר את התיק אלינו להליך של גישור. נוהל הליך מאוד רציני בליווי מומחים וחוות דעת מומחים מן הארץ ומחול, שבהן התברר כי יש שתי גישות היום בעולם. האחת האוקסו-ביו-דיגריידבל, שזאת הגישה של החומר המתפרק, לפיה פעלה אותה רשת שיווק גדולה שרכשה ושיווקה את אותן שקיות, ואילו השנייה הייתה התפיסה של שקיות הקומפוסט שעשויות מחומרים טבעיים שאכן מתכלים לחלוטין בתהליך קומפוסטציה. לגבי הנזק טענה אותה גברת, כמובן בסיוע עורכי דינה, כי גם נגרם נזק לא ממוני לה ולדומיה, אשר ברור שרכשו את השקיות רק כדי להועיל לסביבה, כך היא טענה, ותחושות הכעס והתסכול שלהם, עוגמת הנפש, מכך שהוטעו לחשוב שהם רכשו מוצר ירוק, אז זה נגרם להם נזק לא ממוני, ובנוסף נגרם נזק ממוני, ואותה רשת שיווק גדולה התעשרה על חשבונם, שהרי אחרת הם לא היו קונים אצלה את השקיות המתכלות, והולכים לרשת מתחרה שאולי שם יש שקיות מתכלות באמת. סך הכל קרוב ל-50 מיליון שקל תביעה לכל חברי הקבוצה. אותה רשת טענה טענות שונות, אבל שתיים מהמרכזיות שלה היו, האחת שהמוצר הוא כן ידידותי לסביבה, וההתפרקות לגורמים ולחלקיקים מהווה חלופה עדיפה מבחינה סביבתית, וטענות שונות ומרובות על כך כי לא מתקיימים כלל תנאים לאישור התובענה כתובענה ייצוגית. אנחנו במהלך הגישור ניסינו להבין מה האינטרסים האמיתיים והחשובים שלהם. כאשר היה די מהר ברור שלשניהם יש אינטרס אחד גדול, להימנע מהליך ארוך ויקר שיכלול עדים מן הארץ ומחול, שזה באמת יהיה מאוד מאוד יקר וארוך. יהיה גם קשה מאוד להוכיח את התובענה אחת שנתברר שבאמת יש שתי תפיסות אמיתיות ומגובות. מבחינת התובעת זיהינו שהאינטרסים המרכזיים שלה הם להביא לסילוק ההטעיה, לסלק את הפגיעה האפשרית מן הסביבה
לראות אם ניתן למצוא פתרון כולל ולדאוג לפיצוי או לתמורה לציבור או לקבוצה שנפגעה. מבחינת הרשת, האינטרסים המרכזיים היו להימנע מסיכון כספי ניכר, תביעה על 50 מיליון שקל, אם שופט לרגע לא שם לב, אתה יכול לשלם מיליונים. לשמור על לקוחות מרוצים, כמובן שהמשך ההליך המשפטי, אם יהיו כתבות על כך שהרשת הטעתה את הציבור ואמרה שהיא מוכרת שקיות מתכלות, ובעצם לא כך הם פני הדברים, זה לא עושה ללקוחות מרוצים. גם אינטרס של הרשת היה לעצב פתרון סביר בנסיבות ולהימנע מפסק דין לפיו הרשת פעלה שלא כדין והטעתה את לקוחותיה. בנוסף, בחנו ביחד איתם את ההיבטים המשפטיים, נערך ניתוח סיכון סיכוי לשני הצדדים, ואולי אחד הדברים המרכזיים היה שנוצרה איזושהי הבנה בחלל החדר, כי יש כאן יותר מחלוקת כנה מאשר הטעיה. לעתים אתה מגיע למין תחושה כזאת שמישהו ניסה להטעות, או שבעצם באמת יש שתי אסכולות בעולם, מקצועיות, רציניות, ומישהו פה הלך עם אחת האסכולות. ואז בסופו של התהליך, או כמו שפרופסור מירוני קורא לזה, או גם הדוקטור רבינוביץ', יש איזשהו רגע קסם, שאתה עובר אותו בגישור מהשלב שבו מרביצים מכות וטוענים טענות קשות, לשלב שבו אומרים, נו, אז בוא נמצא פתרון. ואז באמת ביחד עם הצדדים, הצבנו את ההסדר הבא. אחד, הרשת תימנע מלכתוב על השקיות כאילו הן מתכלות וידידותיות לסביבה. יימנע המכשול הזה מכאן ואילך. 2, שזה הרעיון שהוא גם תרגיל גישורי, יחולקו לחברי הקבוצה שרכשו שקיות, שימו לב, סלים רב שימושיים שנמצאים במאגר הרשת. כאשר אני מזכיר שלאחרונה כנסת ישראל בדיוק מדברת על הורדת שקיות הניילון והכנסת שקים רב שימושיים כדי לדאוג לאיכות הסביבה. ישולם סכום כספי לאדם טבע ודין שעזרו שם בכל הניהול הזה ודאגו לסביבה והכינו חוות דעת יקרות, וכמובן ישולם סכום לעורך הדין המייצג ולתובע. מה האלמנטים המרכזיים שסייעו בהשגת התוצאה לצד האינטרסים שאותם ביטאנו קודם? 1, הייתה פה יכולת לקבוע מי הם חברי הקבוצה. לא תמיד אתה יכול, כאן היה אפשר. 2, הפתרון הידידותי לסביבה של אוקיי, אתם באים בטענה על שקיות מזהמות, אתם לא יכולים לטעון כנגד זה שתקבלו כפתרון סלים רב שימושיים שאינם מזהמים. 3, העובדה שרכישת הסלים על ידי הרשת היא זולה להם בהרבה מאשר כמה הם שווים למקבלים. זאת אומרת, אתה מרבע פה את המעגל. לצורך הדוגמה, אם הרכישה היא ב-300,000, אבל נתת פה פיצוי של 1,000,000, אתה פה מרבע את המעגל. וכאמור, נכונות הצדדים לעבור ממצב של מלחמה למצב של הגעה להסדר. וכך בעצם הושגו האינטרסים המרכזיים של כולם. ההטעיה לפי התובעת תוסר, הסיכון מהפסד כספי גבוה מאוד יוסר מהנתבעת, הציבור ייהנה מכך שלא יוטעה, יקבל פיצוי שהוא אף ירוק ויסייע בדיוק בנקודת החולשה נשואתי כזה. הצדדים חסכו זמן של שנים והמון המון כסף, לא יצאו פסק דין, לא יצאו אמירות ופסק דין מזיק, והמעשה תוקן. שורה תחתונה, כפי שאמרנו, הגישור מתאים ככפפה ליד להליך של תובענה ייצוגית, כי היכולת ללבן את האינטרסים של הצדדים
ולהציע פתרון שיענה עליהם, הוא מייצר את אותה התאמה כפי שהיה בתיק הזה. אז קודם כל תודה לכם על ההקשבה, ואני רוצה להזמין את שותפתי למחלקת הגישור ולמחלקת ליטיגציה במשרד, ותלמידה מצטיינת דיקן בפקולטה הזאת לשעבר, תמר מורעד, כדי להכריז על הזוכים בפרסים על עבודות מצטיינות בתחום ה-ADR. אנחנו משתדלים מדי שנה לטפח ולעודד סטודנטים מצטיינים של הפקולטה בחיפה שכותבים עבודות מצטיינות בתחום הגישור או הבוררות, כיוון שלדעתנו התחום הזה כל הזמן זקוק שיפור וקידום, ולשמחתנו יש פה שני דוקטורים, פרופסורים מעוללים, גם פרופסור מירוני וגם דוקטור רבינוביץ', ואנחנו עובדים איתם בשיתוף פעולה בעניין זה. אז תמר, בבקשה. תודה. ערב טוב. השנה נבחרו 2 עבודות מצטיינות, ונבקש לומר כמה מילים על כל עבודה. במקום הראשון זכתה עבודה בנושא גישור בגיל השלישי, האם מתאים לכל אחד, עבודתם של אורי לזר וטלי רוד. העבודה נכתבה במסגרת הקליניקה לזכויות זקנים, בהנחיית פרופסור ישראל דורון ועורכת הדין כרמית שי טולדנו. העבודה מעניינת וחדשנית, היא חוקרת את המפגש בין עולם הגישור לעולם הזקנה, תוך התמקדות בשני היבטים מרכזיים. ההיבט הראשון דן בכשרות להשתתף בהליך גישור, תוך הגדרת מונח חדש של כשרות גישורית. היבט זה עוסק בשאלות מרתקות, כגון כיצד ניתן לקבוע מי כשיר להשתתף בגישור, כיצד ניתן להכשיר אדם זקן להשתתף בגישור, ומהו תפקיד המגשר בקביעת הכשרות הגישורית, והצעת מודל לקביעת כשרות זו על ידי המגשר. ההיבט השני בעבודה דן בשימוש בגישור בהליכי אפוטרופסות, תוך הצגת מודל של גישור חובה בהליכים אלה, ובחינת היתרונות והחסרונות שביישום מודל זה בישראל. העבודה כתובה היטב, וניכר שהכותבים התמודדו בצורה מרשימה עם הסוגיה, על אף שטרם זכתה לדיון מעמיק. אז אני מזמינה את אורי לזר ואת טלי רוד. העבודה השנייה, הבוררות בין מדינת ישראל לבין מפעלי ים המלח על תשלום התמלוגים בשנים 2012-2015, עבודתם של גל מרום ועידו לחמן. העבודה נכתבה במסגרת הקורס משא ומתן, גישור ובוררות, דרכים חלופיות לניהול וליישוב חילוקי דעות וסכסוכים, בהנחיית פרופסור מרדכי מירוני. העבודה עוסקת בהליך הבוררות המורכב שבין מדינת ישראל למפעלי ים המלח, שזכה לחשיפה תקשורתית רבה. ניכר שנעשה בעבודה מחקר מקיף שכלל רעיונות מעמיקים עם גורמים שלקחו חלק בבוררות, עורכי דין, פקידי ממשלה, גורמים בארגונים חברתיים ועוד. העבודה מתארת בצורה קולחת ומעניינת את הסוגיות הפרוצדורליות שעלו במהלך הבוררות, תוך ניתוח המורכבות הקיימת בבוררות זו, שנובעת בין היתר מהיות המדינה מלבד צד לסכסוך, גם הרשות המחוקקת את החוק מושא הדיון, נאמן הציבור במשאב הטבע, וגם בעלת מניית זהב בחברה הנתבעת. כמו כן העבודה בוחנת את מאפייני הייחודיים של בוררות מעין זו, ביניהם ההתנגשות בין חופש המידע לסודיות הבוררות, והאפשרות להשפיע על ההכרעה דה פקטו באמצעות חקיקה ושינוי מדיניות פיסקלית, תוך כדי הבוררות עצמה. אז אנחנו מזמינים את גל מרום ועידו לחמן.
תודה רבה. תודה רבה לעורך דין שלמה כהן, גם על באמת דברים מרתקים, לעורך דין תמר מורד. אחד הדברים שאנחנו כפקולטה מאוד גאים בהם זה ההיבט הרב תרבותי של חיי הפקולטה בכלל וגם המרקם היהודי ערבי. המרקם הזה תמיד עומד באתגרים ותמיד מפעים ביחסים הטובים שיש אצלנו בין סטודנטים יהודים לערבים. אגב, אני לא מדבר דווקא על תקופת מלחמה, למשל בצוק איתן שואלים אותי איך היו יחסי היהודים והערבים, ואני תמיד אומר שהייתה סולידריות טוטלית, כל הצדדים הסכימו שצריך לדחות את הבחינות. אבל הרב תרבותיות באמת יש לה הרבה מאוד צדדים יפים ומפעימים, וכבר עם כניסתי לתפקיד זכיתי להכיר את אודי אברהם, שהיה בזמנים הרלוונטיים יושב ראש מועצת הסטודנטים של הפקולטה למשפטים, ואת שותפו וסגנו באותה תקופה מוחמד סולימן. ואני חושב שהיחסים בין אודי לבין מוחמד אלו יחסים שהיו יחסי עבודה יומיומיים, שבהם הם גם גילמו את הצורך, את היכולת, את הערך, את החסד של שיתוף פעולה בין יהודים לערבים במסגרת אותה פקולטה. הם יחד איתי עבדנו על עשרות אתגרים יומיומיים שלא קשורים ליהודים ערבים אלא פשוט קשורים לניהול פקולטה עם למעלה מ1,000 סטודנטים. אבל בעבודה הזו הם גם תרמו מאוד לקיומו ולעידודו ולהעצמתו של שיח בין הסטודנטים היהודים לסטודנטים הערבים, ולכן החלטנו להעניק להם את אות הדקן, שזו הוקרה על שיתוף פעולה בין תרבותי לקידום והבנה ופיוס בין תרבויות שונות בישראל, ותסכימו איתי שיש מעט נושאים יותר חשובים מכך, ואני מבקש להזמין את אודי ואת מוחמד לקבל את הפרס. תודה רבה. אני כן מניח שאנחנו מוכנים לעוד שיר. אני רוצה להזמין את הנגנים לשיר את תתארו לכם של שלמה ארצי. בבקשה. תארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממשהו ככה. אנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים, גות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך כל כך נדיר כאן, עיר מגניבה בתוך החושך, ושנינו בשמיכה. היא מלטפת אותי ואומרת לי מחר יקרה מה שרצית, ואם לאט תשתקפויות של עצב ושמחה. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם
שיכורים, אם ניפרד אני אמות. היא לוחשת וגועשת, תתארו לכם עוד הזדמנות לחזור פתאום לנעורים. תתארו לכם את החיים זזים אחורה וקדימה, מה שחסר שהוא מתמלא, מה שהיה פתאום ישנו, ואני מביט לתוך עיניה ונגנב בכוח ליבה. תתארו לכם אותנו מגשימים את כל החלומות. תתארו לכם באמצע יום יפה, שמיים עליכם, האהבה איתכם, כאן ככה זה קרה. לפתע היא אמרה, אני עוד זוכר אותה כמו בסערה. תתארו לכם אותי נופל אל תוך זרועותיה. עולם יפה, עיר בתוך החושך, עולם פשוט. תתארו לכם קצת אושר. עולם יפה, עיר בתוך החושך, עולם פשוט. תתארו לכם קצת אושר. תודה רבה לליאת, לשגיא ולעשהאל, ועוד לא נפרדים. אני מבקש להזמין את ראשת מזכירות תארים ראשונים אצלנו, את גברת שגית חיים. באותה הזדמנות אני מאוד מבקש להודות לעובדות המזכירות של התואר הראשון, עליזה, רות ואורית. תודה רבה. אנחנו עכשיו נחלק תעודות בתואר ראשון לסטודנטים וסטודנטיות מצטיינים. בבקשה, שגיא. ערב טוב. מצטייני דיקן תשע"ה שנה א'. סיגל אבן צור. אלון אטיאס. ניר דורבן. מוהר זנדברג. קרין ליכטרמן. שנהב מצה. עידו פורט לא יגיע, ואביתר קפטן גם לא יגיע. שחר שוסב. דן תירוש. מצטייני דיקן תשע"ה שנה ב'. דריה ברוד. ארטיום גורליק.
טל הורוביץ. קורל הניג. זגגי לוטם. יקטרינה טונקונוגי. עדי קץ. מאור ליברמן. טל הורוביץ. רננה מיסקין. דניאל סילברמן. הילה פדידה. עדן פוליטי. גלעד קלח. יעל קרן. שי שטרומינגר. מצטייני דיקן תשע"ה שנה ג'. מעיין אזוגי חדש. לא, סליחה. שיר הברפלד. עופר טולדנו. הדס טל רכטמן. ליאור ישראל. אורי לזר. אורן מאירי. גל מרום. מיטל סדובניק. רחל ספירו.
אור פיאל. גל פרנסיס. ירדן שייר לא תגיע היום. דניאל טרזי. מצטייני דיקן תשע"ה שנה ד'. עידו ארז. אלירן בן דוד. מיכל ברק. מור גרנות. נוהר הדר. הדר וייס. יפית כהן לא תגיע. אלונה מורציאנו לא תגיע. אורן סוכר לא יגיע. דימיטרי פריימן. אפרת רייך. אילנה שילו גם לא תגיע. תודה. תודה רבה לשגית חיים. אנחנו עוברים, כל הכבוד. ואנחנו עוברים לחלוקת תארים, חלוקת פרסי הצטיינות, מלגות לתואר שני, תארים מתקדמים. אני מתכבד להזמין את ראשת תארים מתקדמים, מזכירות תארים מתקדמים אצלנו, גברת מירי גילבר גמסלם. מירי. ובהזדמנות הזאת להודות מאוד לענת אוברלנדר, לשירי כהנא, לסטאר, על עבודה מאוד יפה. ערב טוב. אני אקריא את השמות של המצטיינות והמצטיינים לפי תוכניות. תוכנית כללית שנה א', רעות דנק. שירלי יוסרי. תוכנית כללית שנה ב', דניאל נועם.
יזהר רגב. משפט וטכנולוגיה, גנית אשכנזי. נועה מור. משפט ובריאות, חנין דהוד. אפרת פגורה. משפט מנהלי אזרחי, כנרת הדר. חנן חורשיד אבו השם. תורת השפיטה וההליך הפלילי, מעיין לאור. ליאור שטיינר. מכתב לאחי, אני מזמין את הנגנים, איפה הם? לא הלכו הביתה, בבקשה. מכתב לאחי של קובי אפללו.
הכבוד. לפני סיום יש דבר קטן אבל מאוד חשוב ששכחנו, בעצם לא שכחנו, השארנו לסוף, וזה להודות בעצם לשתי קבוצות אנשים שאפשרו לכם את המצוינות ואת ההצטיינות בנוסף לכישורים שלכם, וזה חברי וחברות הפקולטה ובני המשפחות. ואני רוצה לסיים בשתי בקשות. הראשונה, לנהוג כמובן בזהירות הביתה, והשנייה, בואו נהיה שונים, בואו נהיה לא רק חכמים, אלא גם טובים. ערב טוב ותודה.